פשוט אם מישהו מכיר את המשחק הזה, 99 Nights in the Forest, אז אני אשמח אם הוא יגיד לי. עכשיו, אני מנסה למצוא משהו ישראלי. what the fuck? עשו ממני, לא משחקים. what the fuck? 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 מה זה מוריד לחזור בעיניים שלי? טוב, איך להתייחס לזה? כותב שוב ישראלי בעולם הזה. אם אתם ישראלים ואתם רוצים לשחק, אז אני אשמח. יש לי את הזה של הרופא. שוב. אתם לא רואים, אבל זה נותן שתי בנדג'ים. נו פליז מישהו ישראלי בעולם הזה כבר. מקודם יצאתי כבר, אבל אני תצא שלום. שיט, נכנסתי, טוב. לא משנה, ביי. ואם אתם רוצים, אתם יודעים, כאילו, אני לא הולך לשחק איתכם. איתם, כאילו. עשיתי זרבר השם שלי זה אור, או-וואר, הנה זה. זה אני. או-וואר, 1160. טוב, אז ביי. ולילה טוב אם אתם רואים את זה בלילה, כי עכשיו שעצלי לא מחכה, אני בישראל, אבל אני פשוט לוקח לי זמן לעלות ועד שתראו את זה ועד את זה, ביי.